לראות אתכם אצלנו בפינה החמה שלנו בספרייה העירונית. היום ספרייה בעידן החדש זה לא רק ספרים, זה מקום של מרכז התרבות, ואנחנו מאוד שמחים לשרת מגיל 0 ועד 120. יש אצלנו מגוון ספרים רחב, ספרים חדשים, ספרים שרק חמים, שרק יצאו מהצעות לאור, ספרים במגוון שפות, ספרים לתינוקות אפילו. ויש אצלנו גם פינה למבוגרים, גם פינה לילדים, גם משחקים, גם אולם הילד. בעולם הילד ניתן למצוא מחשבים לגילאים הצעירים מאוד, לגילאי 3-6 עם מקלדות קומפי. וכן יש לנו גם מחשבים לגילאים יותר מבוגרים שיוכלו עם משחקי מחשב שאותם לא ניתן להוריד דרך האינטרנט אלא רק מיוחדים לספרייה. באתר הספרייה ניתן למצוא את הפרסום לכל האירועים שמתרחשים בספרייה. ניתן למצוא איזה מאגרי מידע יש לנו שאתם תוכלו להשתמש בהם דרך הבית. תשמע, אהלן, תראו את כל הפפרציה על אהלן, אם הייתי יודעת שיש פה כל כך בפתר, הייתי מתלבשת קצת יותר חגיגי. זה פרויקט שבאמת חייב לעזור לנו להביא כל ספר לכל בית באקו. ואנחנו רוצים להקל על אנשים. אם הספרייה שלנו, המיקום הגיאוגרפי שלה קצת רחוק מהשיכון, למשל, או משכונת הכרם, אז זאת סיבה ששם יש את הספרייה הניידת שמשרתת את הקהל, שמעבירה שעת סיפור לילדים, וכבר יותר ויותר תושבי העיר מכירים עם הספרייה הניידת. זה כיף לא נורמלי לראות את המסעית איפה שיש סמל של עיריית אקו וסמל של תורמים שלנו, והמסעית מסתובבת ברחבי העיר ומביאה שמחה לכל בית. אמנים היפים שלנו מתחבים. זה האם מחר, האם בעוד שנה, האם בעוד 10 שנים, שאני אגיד למישהו, תזכירי לי איך קוראים לך, את הקטע הוא, מהספר ההוא, אני אזכור. אפילו אני לא אזכור איך קוראים לספר או למשורר, או לסופר. לא, אל תעשי לי לסצנה, לא, זה לא כדאי. תהיה לי להיות חברה בה אחרי הלכלוך של גידי מאור ידביק לי. לפתע בשעת צהריים מוקדמת התדפק מישהו על דלת דירתו. הוא זינק ממקומו בסקרנות. באחרונה לא ראה איש פרט למילמן ולאחותו. אני אומר לו, מה אתה הרי בשבילך אני נתתי את כל ההרצאה הזאת? אומר לו, תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור. אני כבר 20 שנה מנסה לכתוב ספר. ואני לא מצליח. הבאתי כאן בתיק את כל מה שכתבתי עד היום, תיקח את זה הביתה, תקרא את זה. את אפילו יפה, עצובה וכואבת, ואולי יש לך הכל. נכון, את קרובה,
אני רוצה להגיד לכם שאנחנו גם רוצים לשבח אתכם, ואנחנו נשמח לראות את כולכם כאן, את קוראי הספרייה, את מי שבמקרה עוד לא נרשם, תבוא, אתם לא תצטערו על כך. תודה ותבלו איתנו.